אז ערב טוב, אנחנו היום עם פירין בר, שיספר לנו על מים בטנזניה. אופיר, אנחנו איתך. אהלן סיגלית לכל המצטרפים, תודה רבה שהצטרפתם, ותודה רבה על ההזדמנות לחברת עולם אחר לבוא ולהציג את הפרויקטים שאנחנו עושים בטנזניה. שתי מילים על עצמי, לי קוראים אופיר, אני כובע אחד שלי, אני עושה דוקטורט באוניברסיטת תל אביב, במרכז לחקר מים, תחת ההנחיה של פרופסור דרור אביסר, ובכובע השני שלי אני בעצם מנהל את הפעילות באפריקה של מהנדסים ללא גבולות ישראל תל אביב, ובהרצאה הזאת אני רוצה לספר לכם על הפעילות שלנו, על מה זה אומר לעבוד בטנזניה, על האתגרים שאנחנו חווים ואיך אנחנו מנסים להתמודד איתם, ועל תוכניות שלנו להמשך. שאלות כמובן בסוף, ככל שתרצו אני אשמח לענות ולספר ולהרחיב. אז בואו נתחיל. קודם כל, מה אנחנו עושים? מה צוות אפריקה ומהנדסים ללא גבולות עושה? אנחנו בעצם מתמקדים בפרויקטי מים וחינוך בטנזניה. המטרה שלנו היא שכל פרויקט שאנחנו עושים לא יהיה פיל לבן, שהוא יחזיק לאורך זמן. אנחנו מכירים את הבעיה הזאת באפריקה, שיש המון המון ארגונים שעובדים, שופכים המון כסף, ואחרי שנה, שנתיים הפרויקטים לא עובדים. אנחנו רוצים לעשות פרויקטים שעובדים לאורך הרבה מאוד שנים. צוות אפריקה עובד תחת המסגרת של מהנדסים ללא גבולות. מהנדסים ללא גבולות זה עמותה בינלאומית, יש את הסניף הישראלי של העמותה, שיש בו הרבה מאוד פרויקטים יפים בכל מיני מקומות בעולם ובישראל. אנחנו פועלים תחת המסגרת הזאת, כאשר בסופו של דבר כל פרויקט במנסים לגבולות הוא עצמאי וקובע את המדיניות שלו, כמובן תחת המטריה הכוללת של הארגון. כמה מילים ככה על הפעילות, אז אנחנו באמת מונים 22 אנשים, כולנו מתנדבים, זה משהו שחשוב להגיד. אנחנו אומנם מתנדבים, אבל אנחנו מתייחסים לעצמנו כאן מקצוענים. זה לא התנדבות שמישהו בא לחודש, חודשיים או חצי שנה, אלא זה התנדבות של 3-4 שנים לפחות, מאוד מעמיקה ולאורך זמן. בנוסף, אנחנו כולנו סטודנטים מאוניברסיטת תל אביב, בשלבים שונים, מתואר ראשון, הדוקטורט, חלק מהנדסים, חלק כמוני לא מהנדסים, ובכוונה אנחנו רוצים אנשים מכל הקשת כדי לתת בעצם פתרון הוליסטי לפרויקט, כי אנחנו מבינים שמידת ההצלחה של הפרויקט לא תלויה בהכרח רק באיכות ההנדסה. אז אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם האוניברסיטה, אנחנו לא מטעם אבל בשיתוף פעולה, והצוות מחולק לארבעה תתי צוותים, כשהראשון הוא כמובן מחקר ופיתוח, שהמטרה שלו לבוא ולתת מענה לפתרונות המים, תכף אני ארחיב בדיוק מה זה אומר. התא צוות השני מתעסק באסטרטגיה, לאן אנחנו רוצים ללכת קדימה, איך לעבוד עם הקהילה המקומית בדרגים הגבוהים. צוות חינוך וקהילה שמתעסק גם כן במציאת פתרונות חינוכיים, מערכי חינוך, קשר שוטף עם הקהילה המקומית, וכמובן אי אפשר בלי צוות גיוס כספים ושיווק, כי בסוף אנחנו צריכים לגייס כסף לפעילות שלנו. אז זה הפרויקט שלנו מבחינת הצוות, ובואו ניכנס טיפה לעומק. איפה אנחנו עובדים? אנחנו עובדים במחוז בבתי, שנמצא בצפון טנזניה. כל מי שטייל בטנזניה, בטוח הגיע לאזור הזה. למה? הציר לשמורות הטבע עובר בו, ובין היתר, הטרנגירי, שמורה מאוד מפורסמת, שבכל הטיולים של עולם אחר מגיעים אליה, נמצאת ממש במחוז בבתי, אזור אגם מניארה, גם כן נמצא במחוז בבתי בחלקו. המחוז הזה נמצא בערך שעתיים נסיעה מארושה, אפשר לראות אותו פה בכחול, וזה האזור שאנחנו מתמקדים בו, אזור מאוד מאוד יפה, כיף להגיע לשם כל פעם מחדש, לראות את הבעלי חיים, ממש, יש לנו אזורים שאנחנו עובדים ממש על גבול הספארי, אז רואים את הזברות, רואים את הג'ירפות, ובאמת אזור מקסים, וקצת קשה למי שמתאר, אבל מאוד קרוב לשמורות, באמת חיים על האוכלוסייה המקומית, ובאמת זה הזמן להיכנס קצת לאיך הפרויקט התחיל. באמת בשנת 2005
לפני 17-18 שנה, הגיע מטייל ישראלי לאזור, טייל בטרנגירי, טייל בלייק מניארה, וזיהה את מצוקת המים שיש לתושבים באזור, והחליט לעשות מעשה. מאז הפרויקט רץ בכל מיני גלגולים, מ-2013 אנחנו בעצם נמצאים תחת המטריה של מהנדסים ללא גבולות, לפני זה הפרויקט עסק יותר בפתרונות מים אחרים, שיפוץ מבנים וכולי, ולאורך השנים באמת הפרויקט התפתח, אבל אנחנו מקפידים כרגע להישאר במחוז בבתי, כי אנחנו מודעים לגודל שלנו, ואנחנו רוצים לעשות עבודה טובה, ושהפרויקטים שלנו יחזיקו באמת לאורך הרבה שנים. אז בואו נדבר טיפה על מצוקת מים באפריקה, מצוקת מים בטנזניה. אז עולה השאלה המתבקשת, רגע, יש באמת מצוקת מים באפריקה? הרי רוב אפריקה למעט הרובן שאני מכליל פה, עשירה במים, הרבה מאוד גשם לאורך העונות הרטובות, לאורך העונות היבשות, אבל מצד שני, אנחנו מודעים למספרים של ארגון הבריאות העולמי, וגם רואים בשטח שיש מיליוני אנשים שחווים מצוקת מים מאוד מאוד קשה. אז קודם כל, הבעיה הראשונה פה היא בעצם ניהול, ניהול של משאב המים ושל משק המים. בישראל המשק הוא מאוד מאוד מנוהל, התפלה, מי תהום, אקוויפרים, פרויקטים לאומיים, פרויקטים שדורשים תכנון ארוך טווח, באפריקה ובטנזניה בפרט זה משהו שהוא חסר, ובנוסף, תשתית הביוב, בעיקר באזורים הכפריים, למעשה לא קיימת. אז יש לנו זיהום של מי התהום, אתם יודעים, משימושים ביתיים ותעשייתיים שנובעים מביוב. אז מצוקת המים היא באמת מאוד מאוד גדולה, לאו דווקא כי יש חוסר בגשמים או חוסר באגני עיקבות ובאקוויפרים מלאי מים. אם אנחנו נוגעים ספציפית לאזור בבתי, לאזור צפון טנזניה, אז אני רוצה לגעת בשלושה מרכיבים משמעותיים שגורמים למשבר מים מאוד גדול. דבר ראשון, המרחק העצום בין המגורים של האנשים, המקום שבו הם גרים, לבין הבאר, או לפעמים אפילו הברז במקרה הטוב הקרוב, אנחנו מדברים על מרחק שיכול להגיע אפילו לעשרה, 15 קילומטר, שאתה צריך לסחוב בו דלעים, וזה משהו מאוד לא פשוט, לוקח שעות מהיום. דבר שני, יש לנו באמת זיהום של מקורות המים העיליים, בעיקר על ידי בעלי חיים, כי יש לנו שימוש מקביל פה גם של בעלי חיים וגם של אנשים על אותם מקורות מים. ודבר שלישי, שהוא מאפיין באמת את האזור של צפון טנזניה בפרט, כמובן לא רק, זה זיהום פלואוריד שתכף ניגע בו, שבאמת תת הקרקע מזוהם בפלואוריד בריכוזים מאוד מאוד גבוהים, הרבה מעבר לתקן של הארגון הבריאות העולמי. קצת איך זה נראה בשטח, אז אלה תמונות שאנחנו צילמנו בשנים האחרונות באזור בבתי, במחוז בבתי. אתם יכולים לראות שימושים מקבילים של אנשים ובעלי חיים, ביצות שאנשים לוקחים מהם מים בדלעים, וכמובן אחרי זה מוכרים את המים. זאת אומרת, יש לנו פה מצוקת מים שכל מי שמגיע ומדבר עם המקומיים וטיפה מבין את השטח, רואה שיש מצוקה והחבר'ה חווים בעיית מים קשה, הם שותים מים מסועמים, גם בהיבט של פלוריד וגם בהיבט של בקטריות, זה באזור הזה. בואו נדבר טיפה על פלוריד. אז אפשר לראות פה מצד ימין מפה של ריכוזי פלוריד. אנחנו רוצים שיהיה פלוריד במים. בארץ יש לנו לפעמים את הבעיה ההפוכה, שבגלל התפלה אין פלוריד בכלל, אנחנו רוצים להוסיף. התקן של ארגון הבריאות העולמי מדבר על 1.5 מיליגרם לליטר, בטנזניה התקן הוא 4 מיליגרם לליטר, ואנחנו מודדים במחוז בבתי 16 ויותר מיליגרם לליטר פלוריד במים. למה זה קורה? אפשר להגיד בגדול כמו סיפור של כל מדריך טיולים טוב, האזור פעם היה מכוסה בים, מלא בסלעי משקע שעשירים בעצמו דגים, שמורכבים בעיקר ממינרל שנקרא אפטיט, שהמינרל הזה מכיל ריכוז מאוד גבוה של פלואור. עכשיו, בגלל הגשמים הרבים באזור, הם בעצם ממיסים את הפלואור בדרכם למי התהום, וככה אנחנו פוגשים ריכוזים מאוד מאוד גבוהים, כמעט בכל הבארות. בסדר, אנחנו מבצעים, כשאנחנו מגיעים לטנזניה, באמת איזושהי סקירה
סקירת שטח של מקורות המים, וזה משהו כולל. אז כמעט אין בארות מים שאין להם זיהום פלוריד מאוד מאוד גבוה, וזאת הבעיה שבעצם אנחנו רוצים לפתור. עכשיו, למה פלוריד במים גורם? הוא גורם בעצם למחלה שנקראת פלואורוזיס, או הרעלת פלואוריד, שזה מחלה בעלת סימפטומים מאוד מאוד קשים. הדבר הראשון שרואים, וזה משהו שהוא משותף כמעט לכל האנשים שגרים באזור, וזה הדבר הראשון שגם אנחנו, כשאנחנו מגיעים, אנחנו רואים את זה בעין, זה השיניים. שיניים קצת רקובות, חומות, ויש סימפטומים הרבה יותר קשים, בעיקר אצל ילדים. אנחנו מדברים על פגמים מולדים, על שברים באגן היריחיים, וזה מחלה שיכולה אפילו לגרום למוות, ובאמת לצערנו, התושבים שם אין להם אופציה אחרת. זה המים שיש, בהיעדר פרויקט ממשלתי משמעותי שיביא מים ממקורות אחרים, הם נאלצים לסמוך על המים האלה, וזאת הבעיה שאנחנו באים לפתור. איך לעזור לאוכלוסייה ובעיקר לילדים, ואני תכף אגע בזה, לשתות מים שהם נקיים מפלואוריד. אז בואו נדבר קצת על הפתרון שלנו. הפתרון שלנו הוא פשוט, ואנחנו דוגלים ובכוונה משאירים אותו פשוט, אנחנו מדברים על מערכות מי גשמים בבתי ספר. למה דווקא בתי ספר? בסוף המשאבים שלנו הם מוגבלים, אנחנו רוצים לעבוד בצורה שוויונית מול האוכלוסייה, ובנוסף אנחנו מדברים פה על קצת כמו פזורה, אבל הרבה יותר רחבה, שאם נבנה מערכות בבתים, אנחנו נצטרך באמת מאות ואלפי מערכות. בגלל זה אנחנו מרכזים את המעמד שלנו בבתי הספר, בונים מערכות, איסוף מי גשמים, עם מספר מכניזם שעוזרים לטיהור המים, אני אגע בהם בהמשך, אבל בגדול מה טוב במערכות האלה? דבר ראשון, הן מחזיקות הרבה שנים. כבר יש לנו ניסיון, יש לנו מערכות שמחזיקות 10+ שנים ועובדות טוב. דבר שני, הן יחסית זולות, זאת אומרת, אנחנו יכולים בדולר אחד לספק מים לילד לאורך כל השנה. ודבר שלישי, שזה משהו שהאוכלוסייה המקומית יכולה לשכפל ולהתאים גם לבתים שלה יחסית בקלות. גם אם לא בונים מערכת מושלמת, ואולי משתמשים בטנקים טיפה שונים ומרזבים קצת יותר קטנים, עדיין הם יכולים לשכפל את זה ולקבל השראה מהמערכות האלה גם לשימוש ביתי, וזאת בעצם המטרה הגדולה שלנו. אנחנו יכולים לבנות כמות מוגבלת של מערכות, ואנחנו רוצים שזה יהיה גם בשימוש יותר נרחב באוכלוסייה, ואנחנו רואים שלאט לאט זה קורה. עכשיו קצת לגבי איך, למה המערכת הזאת טובה במחוז בבתי, אז במחוז, באופן כללי בטנזניה, אבל אם טיפה נתמקד באמת בבבתי, יש לנו שתי עונות יבשות ושתי עונות רטובות. בעונות הרטובות יורד לרוב הרבה מאוד גשם, המים ממלאים את המיכלים, כמובן שגם בזמן העונה הרטובה התלמידים יכולים ליהנות ולשתות את המים, והמטרה היא שהמיכלים יאגרו את המים גם לעונה היבשה, כך שהילדים יוכלו ליהנות מהם גם לאורך כל העונה היבשה, ובעצם לספק פתרון כמעט לכל אורך השנה. מפה, אז ואיפה אנחנו עומדים היום? אז אנחנו עובדים בבבתי, כמו שאמרתי, מ-2005, אבל אנחנו סופרים את זה מ-2013, כי מאז 2013 אנחנו עובדים בתצורה של מערכות מי גשמים. עד היום בנינו 9 מערכות כאלה. כיום אנחנו מספקים מים ליותר מ-5,000 ילדים לאורך כל השנה בבתי ספר. בנוסף, ב-2016 בנינו מערכת סולארית לצורך חשמל במרפאה. זנחנו את הפרויקטים מהסוג הזה מכיוון שתשתית החשמל מגיעה לאזור, ואנחנו זיהינו שהערך היותר משמעותי שלנו יהיה במערכות מי הגשמים. המספרים שאתם רואים פה זה מספר הילדים בכל בית ספר. אם אני אכנס לרזולוציה טיפה יותר גבוהה, אז אנחנו מתחת למחוז בטנזניה יש מה שנקרא וורד. אז אנחנו מתמקדים בשני וורדים עיקריים, האחד הוא נקאיטי, שנמצא ממש קרוב לטרנגירי וללייק מניארה למי שטייל באזור, והוורד השני נקרא דביל, שהוא טיפה יותר דרומית, משהו כמו שעה וחצי, שעתיים נסיעה דרומית לנקאיטי. התצורה שבה אנחנו עובדים, וזה באמת אחת המגבלות שלנו, היא בגלל שאנחנו עובדים כמובן לאורך כל השנה, מתכננים מהארץ, נמצאים בקשר עם הקהילה וכולי, אבל בפועל אנחנו מגיעים לשטח פעמיים בשנה. פעם אחת באזור פסח באפריל, פעם שנייה בחגי תשרי,
יוצא לנו גם לראות את הקבוצות כמובן של שלמה והחברים. כמובן שאנחנו נמצאים בתנאים מאוד בסיסיים בכפרים, אבל אנחנו רואים אותם פה ושם. וזה איזושהי מגבלה שאנחנו חיים איתה וצריכים להתמודד איתה, בעיקר בהיבט של תפעול המערכות, ואני אגע ויכנס ויסביר איך אנחנו מנסים להתמודד עם האתגר הזה, לפעמים יותר בהצלחה ולפעמים עדיין לא, בהיבט של תפעול המערכות. בנוסף למערכות מי גשמים, אנחנו בשנים האחרונות נכנסים לפתרונות נוספים, אני רוצה לגעת בהם בקצרה. הסיפור הראשון הוא בעצם פילטר קרמי, אנחנו מגיעים לאזורים שיש בהם בעיה שהיא לא רק הפלוריד, אלא גם בעיה שנובעת מזיהום מיקרוביאלי בנחלים ובמקורות המים העיליים, ולכן התחלנו בפיילוט שמשתמש בפילטר קרמי לצורך סינון וטיהור המים. התחלנו את הפיילוט הזה, כמו שאמרתי, באפריל 22, אנחנו נוסעים עוד חודשיים בפסח להרחיב את הפיילוט הזה למערכת בסקאלה של בית ספר. הפתרון השני שאנחנו מנסים לשדרג בו את המערכות, זה בעצם להתחיל להשתמש במיכלים מבטון. הסיבה שאנחנו רוצים להתחיל להשתמש במיכלים מבטון, היא שהרכיב הכי יקר במערכת כרגע, הוא הטנקים מפלסטיק של המערכת. כל טנק הזה עולה פלוס מינוס $300, ואם נצליח להתחיל לעבוד עם מיכלי בטון, זה יוזיל משמעותית את המערכת. מה הבעיה? שהאזור הזה, הוא נמצא כמובן על השבר, סורי-אפריקאי, ולכן יש לא מעט רעידות אדמה, שאנחנו רואים בשטח מיכלי בטון לאורך השנים שנסדקים. אנחנו רוצים להימנע מהדבר הזה, ולכן בנינו את הבטון ביחד עם הרשויות המקומיות, ואנחנו עושים איזושהי מעקב ובדיקות לבטון לאורך השנה, שנתיים הקרובות, לראות מה המצב של המיכל. אם זה יעבוד טוב, אנחנו נתקדם לכיוון של שימוש במיכלי בטון. והסיפור השלישי, אנחנו בעצם בנינו מערכת פשוטה לטיהור המים שמגיעים מהגגות, כי אנחנו מבינים שהגשם הראשון לאחר תקופת בצורת מביא איתו את כל הלכלוכים שנמצא על הגג, אנחנו לא רוצים שזה ייכנס למערכת, אז בנינו איזושהי מערכת שנקראת first flush אוטומטית, שה-40 ליטרים הראשונים מכל גשם בעצם נשטפים החוצה ולא נכנסים למערכת. בצורה הזאת אנחנו יכולים להבטיח במידת ודאות יותר גבוהה שהמים יהיו נקיים. את כל זה צריך להגיד בסיפור מסגרת, שתבליות כלור והרתחת מים זה לא משהו שנהוג בקהילה. אנחנו מנסים לאורך השנים להטמיע את זה ביחד עם הרשויות, אבל בפועל אנחנו יודעים שזה לא באמת עובד ברוב המקומות. אנחנו כמובן לא רוצים לשנות את התרבות בשום צורה, וזה ערך ככה שמוביל אותנו, אבל אנחנו כן רוצים לעזור לספק את המים הנקיים במידת האפשר, ובגלל זה אנחנו הולכים לפתרונות הפילטרים והפרס פלאש, כדי לעקוף באמת את האתגר הזה. בנוסף, אנחנו נתקלים בבעיה מאוד קשה באזור של נתונים. פה בארץ יש לנו אין ספור תחנות גשם ברמה הביתית, ברמה הממשלתית, כמעט בכל יישוב יש לנו תחנת גשם שאפשר לראות את הנתונים בסקאלה של 5 דקות באתר של השירות המטאורולוגי. במחוז בבתי, בכלל באפריקה, אבל ספציפית גם אצלנו, אין נתונים מדויקים על כמות הגשם באזור. עכשיו, הדבר הזה מביא איתו כמה בעיות. דבר ראשון, לחקלאים באזור. קשה מאוד לנהל את החקלאות שאתה לא יודע מה תפרוס את המשקעים שלך, כמה גשם באמת ירד, מתי לזרוע, מתי לקצור. אז אנחנו רוצים לספק נתונים קודם כל לחקלאים. ודבר שני, לנו, כשאנחנו מתכננים את המערכות, אנחנו צריכים להבין כמה גשם יורד, כדי לדעת לחשב את גודל הגג, כמה מיכלים, אורך המרזבים. ובנינו באוקטובר האחרון ביחד עם הקהילה המקומית, התקלנו בעצם תחנה מטאורולוגית אוטומטית ראשונה בכפר שנקרא מינג'ינגו במחוז בבתי, כדי לקבל את הנתונים האלה, ואם הפיילוט הזה יעבוד בצורה טובה, אנחנו מתכוונים להרחיב אותו גם על ידי תחנות ידניות וגם על ידי תחנות אוטומטיות. צריך להגיד שיש אתגרים בדברים האלה, במיוחד בתחנות האוטומטיות, פתאום זה מפסיק לעבוד, זה משהו שהאוכלוסייה המקומית לא כל כך מבינה עד הסוף איך לטפל, נדרשת פה איזושהי עבודה לאורך השנים כדי לגרום לדברים האלה לקרות. מה שכן, אנחנו בקשר עם עוד ארגונים כדי שגם הם יטמיעו אצלם מערכות מהסוג הזה, ואז נוכל לבנות איזשהו בסיס נתונים שיספק גם את שלל הארגונים הבינלאומיים שעובדים, ויש הרבה במחוז בבתי, ודבר שני, את הקהילה המקומית, שזה אולי אפילו
יותר חשוב, וכמובן את רשויות המים. אז עכשיו נתתי איזשהו באמת תמונה כללית על הפרויקט, ואני רוצה טיפה לגעת באמת לדברים אולי אפילו היותר מעניינים, שבעצם האתגרים שאנחנו מתמודדים איתם ומנסים להתגבר עליהם בעבודה בטנזניה, כמובן בתנאים שאנחנו נמצאים בהם. אז אני רוצה לזכור עכשיו אתגרים, לספר סיפורים אישיים מהעבודה, מהמשלחות, ולפעמים יש פתרונות, לפעמים אין פתרונות, אבל להציף את הדברים האלה, אני חושב שזה מאוד מעניין וחשוב להקים. אז דבר ראשון, התרבות. אנחנו מגיעים לעבוד בטנזניה, תרבות שהיא שונה ב-180 מעלות מהתרבות שאנחנו מכירים בישראל. אם מדובר על משפחה, מה זה משפחה בטנזניה? מה הגודל של המשפחה? במיוחד בשבטים, שיש הרבה מאוד נשים לעומת גבר אחד לרוב. מה התפקיד של נשים במשפחה? למשל, התפקיד של אנשים הרבה פעמים הוא להביא מים. אם אתה מביא פתרונות מים, לפעמים אתה לוקח להם את התפקיד, אתה רוצה להבין באמת שאתה קודם כל לא פוגע ולא משנה את המאזן המשפחתי. ההיררכיה בקהילה, החברה בישראל היא הרבה פחות היררכית בכלל במערב. ההיררכיה שאנחנו פוגשים היא היררכיה מאוד מאוד ברורה, שיש ראש מחוז, הכל קורה תחתיו, הרבה מאוד פוליטיקות פנימיות, להבין מה קורה סביב הדבר הזה, וכמובן נושא הזמנים, שאנחנו בסוף בישראל רגילים לתקתק, פגישה אחרי פגישה, והכל קורה לפי לוז מסודר, אתה מגיע לטנזניה, הזמנים טיפה שונים, אנחנו בסוף באים לשבועיים, או שלושה שבועות בשנה, ואנחנו רוצים לתקתק את הדברים. מצד שני, הזמנים אחרים, למשל באוקטובר האחרון, קבענו איזשהו סמינר מנהלים, התכוננו, שמנו אותו בלוז, קבענו להתחיל אותו בשעה 10 בבוקר, שעון טנזניה. סביב השעה 11:30, אנחנו רואים שהחבר'ה לא מגיעים. אנחנו שואלים את אחד השותפים שלנו, תגיד, הכל בסדר? הוא אומר, כן, אל תדאגו, פחות משעתיים זה לא נחשב איחור. בסדר גמור, מקובל, אבל זה משהו שצריך להתכונן ולהבין אותו, ובנוסף לנושא הזמנים גם, להבין באמת את הצרכים של הקהילה בנושא מים. לפעמים אתה בא בהתחלה, רואים אדם לבן, רואים כמובן ארנק, ואומרים, על כל דבר שאתה שואל, אומרים, כן, חסר לנו פה, חסר לנו מים, וקשה מאוד לזהות את המקומות שבאמת צריכים, את הפתרונות שבאמת יעבדו לאורך שנים, ובמיוחד לנו, בגלל שאין לנו צוות מקומי קבוע שיושב בטנזניה, אז אנחנו צריכים לעבוד על הדבר הזה מאוד מאוד קשה ולהקדיש לו הרבה זמן. אז איך אנחנו מנסים לפתור את זה? אז הדרך שאנחנו מצאנו כמועילה היא לעבוד ולהיפגש הרבה מאוד ולהשקיע הרבה מאוד זמן בשיחות עם הקהילה המקומית, שיחות הן ברמת המשפחה שגרה בצריף, הן ברמת ראש המחוז, הן ברמת מועצת הכפר, כמו שאתם יכולים לראות פה מצד שמאל, שמדברים עם הכפר, מסבירים להם מה אנחנו רוצים לעשות, שואלים אותם מה לדעתם צריך לעשות, איפה יש את הבעיות, מסבירים להם את מכלול נתונים הרחב שאין לנו תקציב לעבוד בכל המקומות, לשמוע מהם רעיונות, מה עובד יותר טוב, מה עובד פחות טוב, ובסוף אין כמו להגיע לשטח, לדבר, להשקיע המון זמן בשיחות האלה, כדי להבין באמת מה הצרכים של הקהילה ואיך נכון לעבוד. והדבר השני הוא, וזה יתרון שיש לנו, הוא שבגלל שאנחנו עובדים לאורך 10 שנים באותו מקום, אז יש לנו כבר קשרים שהם הרבה מעבר לקשרי עבודה עם לא מעט אנשים מהקהילה המקומית, מכל מיני דרגים. מצד ימין אפשר לראות פה למעלה חבר מאוד קרוב של הפרויקט שהוא גם מורה, בבית ספר התיכון שם, והוא ממש משמש שגריר, והוא מלווה אותנו בכל המשלחות, בלי כסף, נטו מתוך הזדהות ואהבה לעשייה, וקשרים עם האוכלוסייה המקומית, עם הרשויות המקומיות, אפשר לראות פה בצד ימין למטה, את מנכ"לית המחוז שהגיע לבקר בפרויקטים, את המשפחה של הנהג שלנו, ובאמת הקשרים האלה שלאורך שנים נוצרים, הם מעבר ל... האדם הלבן מגיע לבנות מערכות מים, והם עוזרים גם לנו לתפעל את הפרויקטים, להבין מה טוב ומה לא טוב, ולהצליח לעבוד. וזה באמת,
צריך להגיד שזה באמת גם גולש לפסים באמת מאוד אישיים. למשל, נולדה לי לפני שנה תינוקת, בשעה טובה, קיבלתי הודעות מלא מעט חבר'ה בטנזניה, יש להם ימי הולדת, חגים, להם נולדים ילדים. אז בעצם יש פה קשר שהוא חברי והרבה מעבר לאדם הלבן בא ונותן כסף ובונה מערכות. אתגר נוסף שאנחנו חווים, זה הנושא שהוא מדובר כמובן בכל פרויקט שארגון עושה, זה הנושא של סוסטנביליות, פרויקטים ברי קיימה, כמו שאומרים. אנחנו לא שם כל השנה, אנחנו רוצים בסוף שהקהילה היא זאת שתהיה אחראית על הפרויקטים. יש לנו מטרה משותפת שכל מערכת שנבנית וכל פיילוט שקורה יחזיק לאורך הרבה מאוד שנים. יותר מזה, בסוף אין מה לעשות, דברים מתקלקלים. המחברים בצינורות, המרזב, המכסה של המיכל, ועוד אלף ואחת דברים שקורים, ובסוף, בסוף, אין לנו צוות מקומי שאנחנו משלמים לו, ועל מנת שהמערכות יתוחזקו היטב לאורך שנים, הקהילה המקומית צריכה, או יותר נכון חייבת, גם לתחזק את הפרויקטים. אז הכל צריך להיות, וכל העבודה צריכה להיות משותפת איתם מהרגע הראשון. ואיך אנחנו עושים את זה? יש לנו שיתופי פעולה, שהם שוב לאורך שנים עם הרשויות, ובעיקר עם רשויות המים שם, שבעצם אנחנו באים צנועים, אנחנו רואים להם, תקשיבו חבר'ה, זה אנשים מאוד מאוד רציניים, המהנדסים שם חבר'ה ברמה מאוד גבוהה, אנחנו רואים להם, תקשיבו, אנחנו רוצים להשלים אתכם, אתם עושים פרויקטים שממומנים בעיקר על ידי הבנק העולמי בעשרות מיליוני דולרים, פרויקטים מדהימים, אנחנו רוצים להגיע לאזורים שבהם אתם לא עובדים, שם אנחנו רוצים להיות, ולפני כל התרחבות שלנו, אנחנו עושים יחד איתם ברכבים שלהם, עם המהנדסים שלהם, סיורים בפרויקטים, הם מסבירים לנו על מפות, מה הולך לקרות, איפה התקציבים נמצאים, עד לרמת ממש הברז שהולך להגיע לבית ספר, וככה אנחנו בוחרים ביחד איתם את המקום הבא שאליו אנחנו מתרחבים, זה משהו שאנחנו למדנו על בשרנו, שחשוב מאוד לעשות, כי בעבר לא עבדנו ככה, וגילינו לאורך השנים שגם יש כל מיני עמותות שעובדות באותו אזור, ממש באותו בית ספר שזה מבורך, אבל בסוף אנחנו רוצים להשלים אחד את השני ולא לעבוד אחד על השני, ויותר מזה יש פרויקט מים ממשלתיים שהולכים להגיע למערכות שבנינו. אז זה משהו שלמדנו בשנים האחרונות, ויש לנו שיתוף פעולה מצוין איתם ברמה שבועית של שיחות זומים, עדכונים הדדיים, אחריות על המערכת וכולי, ויותר מזה, כל פרויקט למעשה מתחיל בחתימה, יחד עם ראש המחוז, שאפשר לראות אותו פה באמצע, זה הפגישה שהייתה לנו באוקטובר האחרון בלשכה שלו בבבתי, שה-MOU הזה, או ההסכם, מגדיר בדיוק על מה כל צד אחראי לפני, במהלך ולאחר שהמערכת נבנית, ההסכם הזה הוא חתום על ידי אין ראש המחוז, אין מנהל הבית ספר, ראשי הקהילה ואין מהצד שלנו, והוא נעשה גם בשיתוף פעולה מלא איתם. הפרויקט הזה, ההסכם הזה למעשה אנחנו רואים שהוא שינה ב-180 את התפיסה של הקהילה לגבי הפרויקטים. הוא בעצם עזר להסדיר את זה שהם אחראים על המערכת. מה קורה בפועל? יש דברים שאנחנו נותנים, למשל התכנון של המערכות, למשל אנחנו אלה שקונים את המיכלי מים ואת המרזבים, אנחנו באים לעזור לבנות, הקהילה המקומית לעומת זאת צריכה גם כן להקצות כוח אדם שיבנה יחד איתנו את המערכות, הקהילה המקומית היא צריכה לבנות גדר מסביב למערכות, איך אני אראה למה זה חשוב, בונה גג, בונה איזשהו ביטון כדי שהמיכלים יהיו בגובה מסוים, וכמובן, כמובן, הקהילה היא זאת שאחראית גם לשלם על תיקונים שהמערכת נדרשת לאורך השנים. ואחד ההישגים שאנחנו הכי גאים בו, הישגים אני אומר במרכאות שלנו, זה שבחודשים האחרונים היו כמה בעיות של במערכות, שזה בסדר וזה קורה, ובתי ספר באמת שילמו לטכנאים כדי שיגיעו לתקן. מבחינתנו זה מראה על שיתוף פעולה מאוד מוצלח עד יחד עם ראשי הקהילה, וזה משהו שאנחנו עובדים עליו קשה מאוד. אני לא רוצה להגיד שאנחנו בו ב-100%, עדיין יש פה בעיות, ויש עוד הרבה מקום לשיפור בהיבט הזה,
אבל אנחנו רואים פה צד מאוד משמעותי, וזאת גם הדרך של הקהילה להראות, הנה אנחנו רוצים את המערכת, היא חשובה לנו, היא לא סתם פרויקט שיהיה פי לבן עוד שנה ושנתיים, ומהצד שלנו אנחנו גם אומרים, אוקיי, אם הקהילה לא תעמוד בהסכם הזה, אז אנחנו מבחינתנו לא בטוח שנמשיך לבנות בתי ספר באותם כפרים, אלא נלך למקומות אחרים. וזה משהו שהוא מתואם מראש ומוסכם על שני הצדדים, וזה באמת אנחנו רואים שזה עובד בצורה מוצלחת מאוד. איך זה נראה בשטח? מגיעים יחד לימים מאוד מאוד עמוסים, שבהם אנחנו בונים, עכשיו הבנייה זה תהליך קשה, לקדוח, ליישר את השטח, לשים את המרזבים, להביא בכלל את המיכלים מהרוש, שזה העיר המרכזית הקרובה, לבתי ספר, שגם על זה יש לנו סיפורים שהמיכלים נאבדו בדרך, הנהגי מסעית לא רצו להביא את המיכלים, והקהילה הייתה צריכה להתערב כדי שהם יגיעו, וממש נמצאים שם 10 ימים בשטח או שבועיים בשטח, ובונים יחד את המערכות, כשברור לכל צד מה הוא מביא לשולחן. הנה אפשר לראות פה ממש את הקהילה המקומית שבאה גם כן חלק בהתנדבות וחלק בתשלום, לשים בטון, לבנות את הגדר, לבנות איזשהו אזור לדלי, כדי שיהיה אפשר באמת לקחת מים למערכת. וזה כמובן לא מחליף את הסיפור של קשר רציף עם גורמי הקהילה, שזה משהו שאנחנו נמצאים איתו כל הזמן. יש בתי ספר שאפשר להיות אותם בקשר יותר טוב, יש כאלה שפחות טוב, מסננים אותנו לא מעט וזה בסדר גמור, ואנחנו מבינים שזה אתגר שצריך להתמודד איתו. מה שכן, בעצם רשות המים אחראית לשלוח לנו דוחות רבעוניים על המערכות, הם אוספים ממנהלי בתי הספר מידע על המערכות, למשל כמה מים היה בהם, איזה תיקונים נדרשו, איך הייתה תרבות חלוקת המים בבתי ספר, שזה סיפור בפני עצמו, ועוד הרבה מאוד דברים. הם מרכזים את זה, הם אחראים גם לראות שאם יש מה לתקן, מתקנים, והם גם מרכזים ומעבירים את זה לנו, כדי שהכל יהיה מסודר ומתועד. כמובן שזה הרבה מאוד עבודה כדי להצליח לגרום לדברים האלה לקרות, ואנחנו נמצאים בחיתולים של הדבר הזה, אבל בשנה האחרונה זה עובד בצורה לא רעה בכלל. בואו ניגע באתגר נוסף, שזה באמת התנאים בשטח. אז קודם כל, המבנים שבבתי ספר, לפעמים זה מבנים, בלשון המעטה, ראויים. גגות לא חזקים, יכולים לעוף ברוח ולהישבר. גם התנאים שלנו בשטח שאנחנו נמצאים בהם, אנחנו ישנים במקומות מאוד פשוטים, אוכל מאוד בסיסי, אנחנו כמובן אוהבים את זה, אבל זה מוסיף מורכבות כמובן לביצוע הפרויקטים, ובכלל כשאנחנו באים ומתכננים פרויקט, אנחנו צריכים להבין האם בכלל זה פיזבילי להגיע ולהשתמש בגג לצורך מרזבים. האם הולכים להיבנות כיתות חדשות בבית ספר, אולי כדאי לחכות שנה, שנתיים, ולשים באמת את המערכת על בסיס המבנים האלה. וכמובן, הנושא האחרון הוא נושא הציוד. בסופו של דבר אנחנו באים מהארץ עם ציוד בנייה, חלק מהציוד אנחנו מביאים מהרושה, שזה עיר שנמצאת שעתיים נסיעה, ובסוף אתם יודעים, כשבונים את המערכת, לפעמים חסר בורג, הראש של המברגה הולך, חסר סולם, וכל דבר כזה זה סיפור שיכול לקחת אפילו יום או יומיים להביא אם בכלל יש באזור, ובסוף בסוף אנחנו צריכים תוך שבוע עד 10 ימים להעמיד את המערכת. אז זאת אומרת שהאתגר של הבנייה עצמה זה אתגר מורכב מכל ההיבטים שציינתי, וזה משהו שאנחנו צריכים לעמוד בו. בנוסף, ופה זה איזושהי שאלה שעולה, אנחנו הגענו לבית ספר וראינו את המיכל ככה, כמו שאתם יכולים לראות פה עם הבחור הנחמד פה בתמונה. בעצם אוקיי, מה קרה למיכל? איך הוא נשבר ככה? כי זה מיכלים שלא אמורים להישבר, אמורים להחזיק הרבה מאוד שנים. ומדובר בבית ספר שנקרא בית ספר טרנגירי. זה בית ספר שנמצא ממש על הכניסה לשמורת הטרנגירי, שכל מי שטייל בטנזניה, בוודאות בטיולים של החברה, הגיע לשם. ומה מסתבר? שפיל הגיע ורצה לשתות מים, וזה מה שהוא עשה, הוא שבר את המיכל, עשה חור במיכל. עכשיו זה משהו שבהתחלה זה לא חשבנו שדבר כזה יכול לקרות, וזו הסיבה שהכנסנו להסכם
את סיפור הגדר. סיפור הגדר יש לו שני היבטים חשובים. דבר ראשון, הוא תוחם את המערכת כדי שילדים והקהילה המקומית לא תסתובב כל הזמן סביב המערכת, ודבר שני, הגנה מפני בעלי חיים. ובאזורים כמו התרנגירי צריך גדר הרבה יותר משמעותית מאשר הגדר שראיתם בשני השקפים למעלה, צריך פה גדר מבוטנת, גדר משמעותית, וזה איזשהו תנאי שטח שעד שאתה לא בונה ואין לך ניסיון של כמה שנים, אתה לא מבין שהוא קיים. צריך להגיד, זה גם לא משהו שעלה מהאוכלוסייה המקומית בשלבי הבנייה, שזה דבר מעניין בפני עצמו. אתגר נוסף שאנחנו מתמודדים איתם, זה בעצם אנחנו רוצים לספק מים שהם טובים לשתייה. כדי לספק מים טובים לשתייה, צריך לנטר את המים. עכשיו, מעבדות מים זה לא משהו שקיים כל כך ובטח לא נמצא באופן שכיח באזור, בטח עד לפני כמה שנים. ולצורך כך, יש לנו כמה שיתופי פעולה משמעותיים מאוד. השיתוף פעולה הראשון הוא עם קולג' שנקרא ארושה טכניקל קולג' בטנזניה, שיש לו מעבדת מים, ומשמאל אתם יכולים לראות את המנחה של דוקטורט, פרופסור דרור אביסר, שלפני כמה שנים הגיע יחד עם צוות המעבדה והעביר הכשרה על איך לבצע בדיקות מים בצורה ראויה, והחבר'ה שם באים ומגיעים לפרויקטים שלנו ועושים לנו בדיקות מים. ובשנה האחרונה, לשמחתנו, יש ארגון איטלקי בשם אויקוס שתרם מעבדת מים למחוז בבתי, ובמסגרת ההסכם שלנו עם ראש המחוז, על הרשויות להגיע למערכות ולדגום את המים אחת לרבעון, לראות שהכל בסדר. לשמחתנו אנחנו יודעים שלאורך השנים המערכות מספקות מים טובים, אפילו מאוד טובים, גם בהיבט המיקרוביאלי, למרות שהמים שם יכולים לעמוד אפילו מספר שבועות עד חודשים, וכמובן בהיבט הפלואוריד ושאר מרכבי המים. צריך להגיד שהמעבדות שם הן מעבדות ברמה גבוהה, הם יודעים לעשות את העבודה בצורה טובה, ויודעים היטב לדגום את המים. וכמובן יש את מה שדיברתי עליו קודם, שזה מספר מנגנונים פשוטים שאנחנו מכניסים למערכות, פילטרים, מערכת פרסט פלאש, כלור שאנחנו ממליצים, אבל אנחנו יודעים שזה פחות קורה לצערנו, כדי שהמים יהיו איכותיים וטובים. עכשיו הגיע הזמן לדבר על צד נוסף שאולי לא פחות משמעותי, אולי אפילו יותר משמעותי מהבנייה של המערכות מים עצמם, שזה בעצם הנושא החינוכי, שפה לפרויקטים שלנו, לפחות ככה, אני מרגיש שיכול להיות, יכולה להיות השפעה גדולה מאוד מעבר לבתי ספר שאנחנו נוגעים בהם. אז אנחנו משקיעים המון זמן וכסף, גם בארץ וגם בטנזניה, בבניית תוכנית חינוכית שאנחנו בונים אותה יחד עם האוכלוסייה המקומית, שיש לה היבטים שדרך אני אגע בהם, שנוגעים גם בקהלי יעד שונים, מורים, תלמידים, מנהלים, ילדים כמובן, וגם היבט טכני של איך נכון לתחזק מול טכנאים וגם מול הגורמים הרלוונטיים במחוז ובבתי הספר. אז אני רוצה לספר לכם על התוכנית הזאת, שהיא גם באה לתת בעצם איזה ערך מוסף, שהחבר'ה שם מגיעים, הם לא רואים חבורה, סליחה על הביטוי, של לבנים שמגיעים לבנות מערכות, אלא יש פה הסתכלות הוליסטית, בזמן שאנחנו בבית ספר הדברים האלה עוברים. אני רק אגיד שאנחנו גם חוזרים למערכות מדי שנה, זאת אומרת, יש בתי ספר שאנחנו חוזרים אליהם 10 שנים, שנה אחרי שנה, ומעבירים תוכניות חינוכיות שונות לגילאים שונים, אז יש שם ילדים שאנחנו מלווים אותם לאורך הרבה מאוד שנים, וזה ממש מדהים לראות את האפקט שנוצר ואת ההבנה שנוצרת לאורך השנים בגילאים שונים לגבי מים וסניטציה. אז בואו ניגע בתוכנית חינוכית ראשונה שבעצם עוסקת בספר שכתבנו גם באנגלית וגם בסוואילית, שהספר הזה מטרתו להסביר קודם כל איך מים מגיעות למערכות. זה ספר ילדים שמספר מגוף ראשון על סיפורן של שתי טיפות, מהרגע שהם נוצרו בענן, דרך ההגעה שלהם למרזבים, ועד הרגע שהם מגיעים למערכת ובסוף לתוך הכוס, שהתלמיד שותה. קודם כל אפשר ללמוד אנגלית בעזרת הספר הזה, ספר מאוד מאוד יפה עם איורים שאירו לנו בהתנדבות בצורה מאוד מאוד מקצועית. דבר שני, התלמידים מבינים בצורה הזאת את החשיבות
שבשימוש מים נכון במערכות, זאת אומרת המים האלה הם מיועדים לשתייה ולא לצורך העניין לבישול או לכביסה, כי זה מים הרבה יותר איכותיים מהמים שאפשר להשתמש בהם בצורך העניין לכביסה, וזה מכניס את התלמידים להבנה של אוקיי, עכשיו מגיעה מערכת לבית ספר, מה זה הדבר הזה? אז הנה יש פה הסבר, וזה מה שאנחנו קוראים יחד עם התלמידים שאנחנו שמה, בנוסף אנחנו משאירים את זה למורים, כדי שזה יעבור גם לאורך השנה כשאנחנו לא נמצאים, ואנחנו נמצאים באיזשהו מהלך שקצת קשה להעריך את הסיכויים שלו, לא הייתי מגדיר אותו כבעל סיכויים גבוהים, אבל זה איזשהו ניסיון להכניס את הספר הזה כספר בסילבוס של תוכנית הלימוד בטנזניה, אנחנו נמצאים על זה בקשר מול משרד החינוך שמה, וזו תוכנית חינוכית מאוד מאוד יפה. עוד תוכניות חינוכיות שאנחנו עושים עם הילדים, זה הסבר על מקורות המים השונים, מה ההבדל בין מים מנחל למים מבאר, מה זה פלואוריד, למה חשוב לטהר את המים, למה חשוב לתחזק את המערכות, וכמובן אנחנו מדברים איתם על ההיבט של חלוקת המים בכיתות, שזה נושא שמסתבר לנו, יכול לעורר פוליטיקה פנימית בתוך הבית ספר, ולתת לילדים מסוימים יותר כוח מאשר לילדים אחרים בהיבט של חלוקת המים, כשבסופה של הפעילות שאפשר לראות בצד ימין, אנחנו ממש כל כיתה מקשטת את הדלעים שלה, ויש לה ממש דלי שהיא משתמשת בו לצורך חלוקת המים. אז אלה פעילות שאנחנו עושים עם הילדים, אנחנו מתכוונים להרחיב את זה בנסיעה הקרובה שתהיה בפסח הקרוב, בפסח 23. בנוסף אנחנו כמובן גם עובדים מול המורים. לפני שאני מסביר על התוכנית חינוכית, אני רוצה להגיד שיש לנו פה אתגר מאוד משמעותי. למה? המורים בטנזניה, הם עובדים שהממשלה יכולה להזיז מדי שנתיים שלוש בין בתי ספר בכל המדינה. אז קצת קשה לייצר איזושהי מחויבות של המורה לתפעול ולתחזוקת המערכת, בזמן שהוא יודע שתוך שנה שנתיים לפעמים הוא לא שם. אז זה משהו שאני אישית מרגיש שאנחנו עדיין לא פיצחנו, ואנחנו עדיין מגששים איך לרתום את המורים בצורה יותר טובה, אבל אנחנו כן משקיעים בזה זמן, מסבירים, מעבירים להם סדנאות, לכל בית ספר גם יש אחראי מערכת שהוא אחד המורים, שהוא בעצם איתנו מרגע בניית המערכת ועד קשר רציף לאורך כל השנה, לפעמים זה עובד יותר טוב, לפעמים פחות טוב, תלוי במחויבות של המורה, וזה מה שאנחנו בהחלט רוצים לשפר. לצורך הדבר הזה אנחנו בנינו מספר שיתופי פעולה עם ארגונים מקומיים ובינלאומיים שיש להם נוכחות קבועה במחוז בבתי, ובאפריל הקרוב אנחנו מנסים לבנות איתם יחד סמינר משותף, כדי שהם בעצם ישלימו אותנו לאורך השנה כשאנחנו לא נמצאים, בעיקר בעבודה מול המורים ומול התלמידים. היבט חינוכי, אם אפשר לקרוא לזה נוסף, זה הקשר מול המנהלים. למעשה, בסוף בסוף, המערכת נראית כמידת המחויבות של המנהל או המנהלת, והרבה פעמים זה מנהלת, לתחזוקת המערכת. ואנחנו זיהינו את הקבוצה הזאת כקבוצה שאנחנו צריכים להשקיע בה הרבה מאוד, גם לאורך כל השנה בקשר מאוד מאוד אישי, וגם כמובן שאנחנו נמצאים שם, והמטרה שלנו לייצר מחויבות של של המנהל כלפי המערכת. ולצורך הדבר הזה אנחנו קיימנו בספטמבר האחרון סמינר מנהלים ראשון של כל הבתי ספר שיש לנו בהם מערכות. בסמינר הזה המטרה שלו הייתה קודם כל לשמוע מהם מה הבעיות שהם מרגישים בעבודה מולנו, איזה תכנים חינוכיים אנחנו צריכים להכניס, מה הבעיות העיקריות שהם מרגישים שיש במערכות, ועוד כל מיני נושאים שעלו, ומהצד שלנו, אנחנו הסברנו להם על איך נכון לתחזק את המערכת, איך נכון להגדיר את המורה האחראי, איך לחלק את המים בתוך הבית ספר, ואנחנו גם מקיימים, יש לנו קבוצת וואטסאפ משותפת, שהמטרה בה היא לחלוק את המידע שנצבר לאורך השנים, ושמנהלים יותר ותיקים יוכלו לעזור למנהלים יותר חדשים, ואנחנו רואים באמת שככל שהקשר שלנו יותר קרוב, ככה המערכת מתוחזקת בצורה מאוד טובה. בנוסף בסמינר הזה אנחנו גם הצגנו להם כמה דמויות מתוך הקהילה שעובדות איתנו הרבה מאוד שנים,
מתוך מטרה שהם יהיו הדמויות שקודם כל יעזרו לנו בתקשורת, ודבר שני, אם יש בעיה, אנחנו ממליצים מאוד על כמה חבר'ה שם שאנחנו יודעים שיודעים לתקן בצורה טובה את המערכות, וראינו שלאורך החודשים האחרונים הם כבר הגיעו כמה טכנאים וסידרו בצורה יפה וטיפלו במערכות, גם אם זה כלל תשלום מטעם המנהלים. יש קבוצה אחת שאנחנו עדיין לא נגענו בה בצורה טובה, ככה לפחות אני מרגיש, שזה קבוצת ההורים. בעצם לכל בית ספר יש מה שנקרא school committee, שמורכבת כמו ועד הורים, אם אני מקביל את זה לישראל, אבל כששם זה הרבה יותר דומיננטי, והוועד ההורים הזה, בהסכם שנחתם מול הקהילה, הוא אחראי על כל מיני דברים. למשל, לשלם כסף על תיקונים וכולי, כמובן שזה נמצא בהסכמה, אבל לנו אין קשר מספיק עמוק, למשל, עם יושב ראש ועד ההורים, ואנחנו לא הצלחנו עד עכשיו לדבר יותר מפעם אחת עם הוועד הזה, ואני מרגיש שאם נצליח לרתום אותם בצורה יותר טובה לטובת הפרויקט, אז אנחנו נצליח עוד יותר לשפר את התחזוקה ואת הסוסטיינביליות של המערכת, שזה בסוף המטרה שלנו ושל הקהילה כמובן ביחד. אז זה לגבי הנושאים החינוכיים, שזה משהו שאנחנו משקיעים בו באמת הרבה זמן, מאמץ, קשב, ויש לנו ממש תא צוות שלם, שזה הדבר שהוא מתעסק בו. עכשיו אני רוצה לגעת טיפה בהיבטים אחרים לקראת סיום, ואז ניגע בשאלות. קודם כל, אנחנו באמת לאורך השנים עובדים גם בשיתוף עם אוניברסיטת תל אביב, וכמובן ש... הם אחד התורמים המרכזיים שלנו, תכף אני אגע בזה. הצלחנו להגיע לא מעט לתקשורת, גם לוויינט, כתבות בעברית, כתבות באנגלית, זה משהו שעוזר לנו כמובן הרבה מאוד, גם בנושא מודעות, גם בנושא גיוסי כספים, וגם בנושא של חבר'ה שרוצים להצטרף לפרויקט. רק אגיד שבגיוס האחרון גייסנו בעצם 10 חבר'ה חדשים, והיו לנו יותר מ-150 מועמדים מאוד מאוד איכותיים, היה צריך לעשות סינון באמת מאוד משמעותי, ומדובר פה על התנדבות של חצי יום עד יום בשבוע לאורך הרבה שנים, כשאתה טס אחרי שנה, שנתיים, זה משהו שאנחנו, אם בכלל, זאת אומרת, זה לא משהו שאנחנו מבטיחים, ואנחנו מאוד גאים בזה, כמובן שכל המתנדבים, המתנדבים הקבועים, הם חברי אוניברסיטת תל אביב. אני רוצה לגעת טיפה בתורמים שלנו ובשותפים שלנו, כי בלעדיהם שום דבר לא היה קורה, אז יש לנו פה כמה צירים מרכזיים. הציר המרכזי זה אוניברסיטת תל אביב, שיש לנו שיתוף פעולה הדוק עם המחלקה הבינלאומית ועם בית ספר הבינלאומי באוניברסיטה, שהם תורמים לנו והם שותפים לנו בצורה מאוד מאוד נדיבה ועוזרים לנו, ובאמת אין מילים לתאר כמה אנחנו מעריכים אותם. בנוסף, יש לנו בתוך האוניברסיטה קשרים, גם עם המרכז לחקר המים בראשות פרופסור דרור אביסר, שעוזר לנו גם בהיבט הכלכלי וגם בהיבט של מתן מנטורינג, ואנחנו מבצעים מחקר שאחת מחברות הצוות, קוראים לה יעל בנוביץ', לוקחת את זה בעצם לתזה, מחקר מדעי על הפרויקטים שלנו כדי לדעת איך לשפר אותם, קשר כמובן עם הפקולטה להנדסה ועם מספר מכונים נוספים. בנוסף, ציר נוסף שאנחנו עובדים אותו הוא מול חברות, למשל פרויקט מאוד יפה במייקרוסופט, שכל העובדים יכלו לתרום לנו, והחברה בעצם הכפילה את הסכום הזה. אנחנו בקשר עם מספר קרנות פילנטרופיות מאוד מכובדות, גם קרן קירש, גם קרן פורטר, שתרמו לנו כסף בעבר ויתרמו לנו בעתיד. קשר עם שגרירות ישראל בקניה שאחראית על טנזניה, שגם הם תרמו לנו מספר מערכות, ואנחנו מאוד מעריכים את העזרה שלהם ואת הייעוץ שהם נותנים לנו, ובאמת אוזן קשבת בצורה יוצאת דופן. אגב, אנחנו בקשר גם עם שגרירות טנזניה בישראל, ובסוף יש לנו גם תורמים שהם אנשי עסקים, למשל יוני גולדשטיין קרסו, שאנחנו מאוד גאים בתרומה שלה ושמחים גם בעצות שהיא נותנת וגם בתרומה הכספית כמובן. אנחנו כמובן מחפשים תרומות נוספות כל הזמן. קצת לגבי מטרות להמשך, אז יש לנו הרבה מאוד מטרות לצורך הדבר הזה, אנחנו הכפלנו את הצוות באמת באוקטובר האחרון, כיום אנחנו 22 חבר'ה,
אם אני הגעתי פעם מטרות, אז מטרה ראשונה היא להתרחב לאזורים נוספים. יש אין ספור מקומות שאפשר להתרחב אליהם, אבל אנחנו רוצים להקפיד לעשות את זה בצורה נכונה ובצורה מדודה, כדי להגיע לאזורים שבאמת באמת צריכים את העזרה, והדבר הזה נשמע טריוויאלי, אבל הוא ממש לא טריוויאלי. יש על זה גם הרבה כתבות בתקשורת, אבל כל מי שהסתובב גם בשווקים וגם באזורים הכפריים, רואה את כמות הכסף שנשפח על ידי ארגונים מאוד עשירים, שאחרי שנה, שנתיים, זה פשוט פילים לבנים. אין דרך אחרת לתאר את זה, וזה עצוב וזה חבל. אנחנו מקפידים על הדבר הזה, על ידי סיורים, ולוקח לנו לפעמים שנה, וביצוע של מספר סיורים, כדי ממש לדקור את הבית ספר, לוודא מול הרשויות, אז זה המטרה הראשונה, להתרחב לעוד אזורים. דבר השני, הוא לבנות פתרונות מים חדשים. עד עכשיו התעסקנו בעיקר בפתרונות מי גשמים, ושכללנו אותם, שזה מצוין. באפריל הקרוב אנחנו הולכים לראשונה לבנות מערכת שהיא לא מי גשמים, אנחנו נבנה גם מערכת מי גשמים, אבל גם מערכת אחרת, שהיא לוקחת את הפילטרים הקרמיים ומגדילה את הסקאלה שלהם לסקאלה בית ספרית. אנחנו עושים את זה עם מספר ארגונים מקומיים, כי מדובר פה באירוע הנדסי קצת מורכב, בשביל שהוא יעבוד לאורך השנים, ואנחנו מתכננים את זה ומתייעצים עם הרבה מאוד אנשים, אז בנייה של פתרונות מים חדשים זה אספקט שני שאנחנו רוצים להתרחב אליו, והדבר השלישי זה להרחיב כל הזמן ולשפר את התוכניות החינוכיות, וכדי לעמוד ביד הזה אנחנו עובדים קשה מאוד על פיתוח שיתופי פעולה עם ארגונים בינלאומיים, כדי שנוכל להשלים אחד את השני, כל אחד לפי החוזקות שלו. אנחנו מודעים למגבלה שלנו, שהיא קודם כל גודל, ודבר שני, חוסר נוכחות בשטח לאורך כל השנה. אז אלה שיתופי הפעולה שאנחנו, אלה המטרות המרכזיות שלנו לשנים הקרובות. אנחנו נוסעים עוד פעם באפריל הקרוב למשלחת מאוד משמעותית, וצריך להגיד שבסופו של דבר מבחינתנו אנחנו מבינים כמה חשוב זה כל פעם מחדש להגיע לשטח, לדבר עוד עם הקהילה, לעשות עוד שאלון, לעשות עוד פגישה, כדי להבין לעומק באמת את הדברים, כי אמנם אנחנו לא גדולים, אבל אנחנו משתדלים לעשות את מה שאנחנו עושים בצורה מקצועית וטובה, כמובן שיש לנו עוד הרבה מקום לשפר. לסיום, קודם כל איפה אפשר למצוא אותנו? אז יש לנו, אנחנו כמובן בכל הרשתות החברתיות, לינקדין, פייסבוק, אינסטגרם, כל אחד מה שנוח לו. הכי נוח להגיע זה דרך האתר שלנו, שזה ewbta.com, אפשר לפנות אלינו שם, למצוא את המייל שלנו, ואני כמובן מזמין את כל מי שמתעניין, כמובן לשאול שאלות נוספות, לשאול איך אפשר לעזור, כמובן שתרומות בכל היקף זה משהו שאנחנו תמיד נשמח לקבל. אני רק אגיד בהיבט הזה שאנחנו עמותה רשומה עם תופס 46א, זאת אומרת תרומה היא מוכרת במס, כל סכום אנחנו שמחים לקבל אותו, אז אני מזמין, יותר ממזמין, גם ליצור איתי קשר באופן ישיר במייל שלי שנמצא פה למטה, שזה אופיר עם דאבל אף ענבר strudelgmail.com, ואני אשמח לדבר בטלפון ולהסביר על כל סוגיה, שאלה, רעיון שעולים לכם. וזהו, תודה רבה על ההקשבה, מקווה שהיה מעניין ושלמדתם, ושפעם הבאה שתגיעו לתנזניה תסתכלו קצת על המרחב באופן טיפה שונה. זהו, המון המון תודה לכולם. אופיר, המון המון תודה לך, היה מרתק, למי שמכיר את טנזניה וגם למי שנחשף להפעם ראשונה, ובטח ובטח של הפן הזה. הצטברו כאן כמה שאלות, אז בואו ככה נעבור על דברים ככה במהירות. ואגב, יש, אני אעביר לך איזשהו כתובת מייל של מישהו שבאמת ביקש ליצור איתך קשר. יש כאן שאלה לגבי שבט העזאבי, הלחצים ציידים, האם אתם עובדים גם איתם או מתכננים להיות באזור שלהם? זאת אומרת, גם מייסי מאשר אזור טרנגירי? נכון. קודם כל, יש את חגית גפן היקרה, שבטח חלקכם מכירים, ש... נמצאת מבלה לא מעט זמן בשבטים האלה, וגם אנחנו כמובן בקשר איתה. כרגע אנחנו לא מתרחבים לאזור הזה,
שוב, מתוך הבנה שיש הרבה מאוד אזורים שצריך, שצריכים עזרה, וזה נכון, ואנחנו בקשר עם ארגונים אחרים שעובדים באזורים שהם לא בבתי, כדי להפנות אותם בצורה טובה, אבל אנחנו מעדיפים להתמקד באזור שאנחנו עובדים בו, ולהתרחב לאט לאט ממנו. אני רק אגיד שאנחנו כרגע עובדים במחוז בבתי, המחוז נמצא בתוך אזור שנקרא מניארה ריג'ן, זה אזור מניארה, שבסופו של דבר אחרי שנסיים את בבתי, אנחנו נרצה קודם כל להתרחב בתוך האזור היותר רחב, שזה אזור ענק ויש שם שנים של עבודה שאפשר לעשות. מהצד השני אני אגיד שאנחנו כן פתוחים, מהבחינה הזאת אנחנו כן אופורטוניסטים, ואנחנו כן נשמח לשתף פעולה, אם למישהו יש רעיון ואיזושהי היכרות עם קהילה, אנחנו נשמח קודם כל לייעץ, אנחנו עושים את זה, לייעץ ולהסביר איך לדעתנו נכון להיכנס לפרויקט ואפילו להגיע, ואפילו להגיע לבנות, אז אנחנו פתוחים מהבחינה הזאת. מעולה, תודה. ציינת כאן לגבי המקרה מפיל שהרס את המיכל מים, ציינת שבניתם איזושהי גדר, הקמתם איזושהי גדר, ואני שואלת כאן שאלה, מה האורך של הגדר שהקמתם, והאם היא לא פוגעת בתנועה של בעלי החיים באזור? אוקיי, זו שאלה מצוינת. קודם כל, הגדר בסופו של דבר היא מקיפה את המערכת, אבל ההיקף שלה הוא כמה מטרים בודדים. אנחנו ממש רוצים להקיף רק את המיכלים עצמם. אז יצא לכם לראות תמונה של איך נראית מערכת, אז הייתי אומר שהיקף של מערכת כזאת הוא 10-15 מטר בתוך הבית ספר. אז זאת אומרת, זה לא משהו שמשפיע בשום צורה על התנועה של הבעלי חיים, ושום דבר כזה או אחר. זה לא, זה ממש נמצא בתוך שטח הבית ספר. אז זה לא פוגע. זו שאלה, שזו שאלה מצוינת. תודה רבה. עוד שאלה שיש כאן, שאיפשהו ככה, שתי שאלות שקצת קשורות אחת לשנייה, תכף תבין למה. השאלה הראשונה זה, התקשורת ביניכם, באיזה שפה? אני מניחה שאנגלית זה, אבל תקן אותי, אולי יש מישהו מכם שכבר גם מדבר סווהילי. ובעצם מי מהקהילה, האם רק בית הספר משתמש במים, או שגם חברי הקהילה מסביב משתמשים במים האלה? אוקיי. אז אני אגע בשאלה הראשונה קודם כל, הקשר שלנו באנגלית, קודם כל החבר'ה שם, בעיקר המורים בבתי ספר, יודעים לא רע בכלל אנגלית, בתיכון יותר מזה, שפת הלימוד היא אנגלית, אז גם הילדים והחבר'ה הצעירים יודעים כבר אנגלית בצורה לא רע בכלל. עכשיו כשאנחנו מגיעים לשם, יש לנו חבר'ה שמלווים אותנו המון שנים, גם הנהג, שסברתי שאני קורא לו נהג, אבל הוא הרבה הרבה יותר מנהג, הוא סוג של מדריך שלנו, וגם כמה חבר'ה שמשותפים מהקהילה המקומית, שהם מלווים אותנו לכל אורך הפגישות שם, ואם יש פגישות עם חבר'ה כפרים שלא יודעים אנגלית, אז הם מתווכים לנו, אז אנחנו כל הזמן גם דואגים להסתובב שם עם חבר'ה ממש מקומיים, שמתרגמים לנו ובמידת הצורך את הדברים, והם חבר'ה, אני אגיד, הם יותר מתרגמים, בגלל שהם מלווים את העשייה לאורך 3, 5, 7 שנים, אז הם כבר ממש בקיאים בניואנסים הקטנים, והם יודעים להעביר את זה לקהילה לפעמים יותר טוב מאיתנו. אז אני מקווה שעניתי על השאלה. והשאלה השנייה כמובן, לגבי כן. שימוש של המים, אז זו שאלה שתמיד תמיד עונה, כי בסופו של דבר יש לנו אלפי אנשים שם, וצריך איכשהו להגדיר כדי שחלוקת המים תהיה סבירה. אם כל הקהילה תוכל להגיע ולשתות מים, אז בעצם כל אחד יקבל כמה עשרות מיליגרמים בודדים. אנחנו, המטרה שלנו להגיע לליטר, לילד, לאורך כל השנה. אז המערכות שלנו הן סדר גודל, תלוי בגודל הבית ספר, של 50 קוב, של 50 אלף ליטר, והמים האלה מוגדרים, וזה בהסכמה כמובן עם הבית ספר, זה גם משהו שהבית ספר בא מתוך הבית ספר עצמו, שזה יהיה רק לילדים של הבית ספר. עכשיו, זאת הסיבה שכשאנחנו מגיעים לאזור, אנחנו מכסים את כל הבתי ספר באזור, כדי שלא תהיה איזושהי אפליה בין ילדים מבית ספר אחד לבית ספר אחר. וואו, זה התשובה סיימה על הרבה שאלות נוספות, כלומר, ליטר לשנה זה... לא, ליטר ליום, ליטר ליום, לשתייה. ליטר ליום, אוקיי, ליטר ליום. ליטר ליום לאורך כל השנה. מהלך השנה. מצוין.
אני, יש כאן המון שאלות, אני כבר אומרת, אבל אנחנו קצת קצרים בזמן ממגבלות שלנו, ויש כאן באמת המון שכתבו תודה הרצאה מרתקת, ותודה והצלחה, והרצאה מרתקת ומלמדת, תודה רבה אופיר, כל הכבוד לפעילותכם, לא יודעת על הפעילות הזאת, באמת אנשים מאוד נהנו מההרצאה, ואני מאושרת שנהנתם, ואני מאושרת שבאמת הזמנו אותך, כי זה חשפת באמת פן מאוד מעניין לגבי הפעילות בטנזניה, של ישראל ובכלל של מהנדסים ללא גבולות, אני מזכירה שזה המסגרת הגדולה של הפרויקט, אז ברשותך ככה עוד שאלה אחרונה, זאת אומרת אנחנו שומעים על הפעילות שלכם בטנזניה, הארגון הזה פעיל בעוד מדינות באפריקה או בכלל, אתם עושים עוד פעילויות דומות באזור? אוקיי, אז בסופו של דבר במהנדסים ללא גבולות זה כמובן יש פרויקטים בכל העולם, וגם בישראל יש פרויקטים מאוד מאוד יפים בעוד כמה מקומות, בסופו של דבר כל פרויקט הוא נקרא לזה עומד בזכות עצמו, הן מההיבט של גיוס כסף ועד ההיבט של ממש להטמיע את המערכות בשטח. אז כן יש עוד כל מיני סוגי פרויקטים מאוד מאוד יפים, לא באזור הזה, לא באזור הזה, יש פרויקט שהיה פעם באתיופיה, יש עוד משהו שרץ שהולך להתחיל בקניה ואולי עוד משהו בטנזניה באזור אחר, כל פרויקט הוא שונה לגמרי, זאת אומרת יש כאלה שמתעסקים במים, יש כאלה שמתעסקים יותר במערכות חשמל, אז יש עוד פרויקטים מאוד יפים, ארגון מדהים, ובסופו של דבר, אבל כל ממש עשייה כזאת עומד בפני עצמה, גם בהיבט של לצורך העניין גיוס הכסף והשיווק של הדבר הזה, אז מקווה שאני... זאת אומרת שבעצם כל מי שעוסק בפרויקט הזה, הוא בעצם קשור דרך אוניברסיטת תל אביב, זאת אומרת, אני אדם מן השורה, לא קשורה בכלל לאוניברסיטת תל אביב, אני יכולה להיכנס לפרויקט כזה, או שמצטערים זה סגור? אוקיי, אז אנחנו אדם, זו שאלה שעולה הרבה מאוד, ובסוף אנחנו יכולים להכיל איזושהי מסגרת של אנשים, וזה בסוף כל הניהול וכל העבודה פה נעשית בהתנדבות, אז אנחנו נעזרים בלא מעט אנשים שהם לא סטודנטים, חבר'ה, הנה לצורך היה חגית גפן שחלק פה מכירים, אנחנו מתייעצים איתה לא מעט ועוד הרבה מאוד חבר'ה רציניים. בסופו של דבר אנחנו ראינו לנכון שהכוח האדם שלנו יהיה חבר'ה מהאוניברסיטה רק, זאת אומרת החבר'ה הקבועים בצוות הם רק מאוניברסיטת תל אביב, זה גם מייצר איזושהי תחלופה אחת לכמה שנים וגם שומר על איזשהו הווי צוותי מתאים ונכון, ואנחנו רואים גם שזה עובד מאוד טוב. צריך להגיד, הקהילה המקומית היא לא מכירה כל כך את הדברים האלה, היא לא יודעת שאנחנו מתנדבים רובם, זה לא מעניין אותם, גם הם רואים, הם רוצים מקצוענים שיגיעו לשטח ויבנו יחד איתם דברים טובים, סטודנטים, לא סטודנטים, זה לא דבר שהוא, דבר שאנחנו יודעים אותו, אבל כלפי חוץ ומול הקהילה, זה לא משהו שאנחנו שמים עליו דגש, בכלל לא. אפשר לשאול שאלה? כן. אנחנו, חבר'ה, אני מתנצלת, אנחנו ממש ממש חייבים לסיים, מה שאני מציעה, אנחנו נעלה פוסט מחר, נעלה פוסט לעמוד הפייסבוק של חברת עולם אחר, לגבי ההרצאה הזו, ושם אתם מוזמנים להעלות את השאלות, אני מבטיחה להעביר הכל לאופיר, ואתם תוכלו שם באמת להמשיך ולדון בזה, אני מתנצלת, אנחנו פשוט כבר חורגים מהמסגרת שלנו, אז שוב, המון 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 תודות לכל מי שהיה איתנו, אלפי תודות, אופיר, המון המון בהצלחה, אנחנו בטח נפגש את טנזניה, ושיהיה לכולנו ערב נהדר, אנחנו נפגש בשבוע הבא, בהרצאה הבאה.